לך יום הולדת 50, עברנו במיון, שאלנו אנשים. על פני כולם התפשט חיוך רחב. אמרו בשביל דיאב, נבוא אפילו עכשיו. יום הולדת משמעותי גיל 50, אם כי תלוי מהיכן מסתכלים. אם מהצד שלנו, אז יש לך עוד שנים רבות. אם מסתכלים מצד הילדים 50 זה כבר בית קברות. אז רגע לפני שהמסך יורד, החלטנו לנסות ולתעד. שמעו של טוב לבך יצא למרחקים. כולם יודעים שאצל דיאב רק כן מקבלים. דיאב תציץ רגע, דיאב תבדוק, לוחץ לי בחזה, יבש לי ברוק. כל המיון וחצי בית חולים באים דורשים ואפילו מציקים. אתה בודק ביסודיות, רגע הוא מתנשק. אתה בודק ביסודיות את כל האחיות, מהרנטגן את כל הצלמים והטכנאיות. אתה מכיר את הריאות של חצי בית חולים, ומיששת לחצי השני את כל השומנים, ואתה תמיד עם חיוך ונכונות, מאיפה יש לך כל כך הרבה סבלנות. אבל עוד לא ממש סיימנו עם החולים, כי דיאב מתחיל את הבוקר עם סיבוב ביקורים. כל תושבי תמרה המאושפזים זוכים לבוקר טוב, כי הרי את הקליניקה צריך להמשיך לסחור. טוב, אז על טוב הלב הרחבנו את הדיבור, אבל מה עם האוכל? זה גם חתיכת סיפור. בקיץ פירות, אבטיח, מלון, אפרסק, בחורף פיתות חומוס, לפעמים גם סטייק, ותמיד את כולם אתה משתף ומחלק. בואי נאכל משהו, איזה פרי אתה אומר, נקרא לגבעון, אולי לעוד חבר. תמיד על צלחת נקייה אתה מכין, אפילו חותך לנו כמו לילדים את הפירות בסכין. ומי כמונו מחכה לסוף רמדאן, הרי דיאב יפתח לנו ממש עכשיו שולחן. השנה לא שאים. לא, בינינו, החיים מדברים. נעשה מזל מחוץ, זה בסדר. ואולי בעצם ההאכלה היא חלק מטוב הלב, או סתם מנדיבות, או כי אתה אותנו נורא אוהב. מישהו חולה, נזקק לעזרה, לתרומה, היד נשלחת לכיס ונשלפת ערימה. תמיד סטפות של כסף, בלי היסוס של שנייה, לכל מטרה שצריך ולכל פנייה. רמונה, אם את לא יודעת איפה הכסף שלכם, אז זה אצלנו. בלי הבדל מין, דת, גזע ולאום, לכל נזקק ולכל מקום. בג'נין תרומה לגני ילדים, במיון לאיזה אחות שיוצאת ללימודים. טוב, אז מה היה לנו עד עכשיו? רופא נהדר שבודק את כולם, איש נדיב שעוזר לכולם, טוב לב שנשפך לכל הכיוונים, והאכלה שעושה אותנו קצת כמוך שמנים. ויש עוד המון רגעים קטנים של שיחות רציניות, כדורגל וגם ויכוחים. ליווינו אותך בבחירות לראשות העיר, במיון הייתה לך תמיכה מקיר לקיר. הפסקנו להיבהל מהימים שאתה מודיע שזהו, מחר אתה עוזב. אנחנו יודעים שזה לא יקרה, הרי אנחנו יושבים אצלך כל כך עמוק בלב. ולסיום, מה עוד אפשר לבן אדם לאחל, שעשה את הדרך שנה אחר שנה עד גיל היובל, שכדאי מאוד לנסות חלומות להגשים, גם אחרי שעוברים את גיל 50. ולכל מקום אליו תלך, אנחנו אותך נברך. ורגע רציני, בלי חרוזים ילדותיים, סורי. סואל, עברנו יחד דרך משמעותית מ-50 שנותיך, גם בכמות הימים והשעות וגם באינטנסיביות. היו ימים קשים, עם כעסים, עם האשמות לא מוצדקות, עם סיפורים רשעיים סביב מהומות אוקטובר. אבל אתה ידעת לסלוח לנו כשפישלנו, ואנחנו ידענו לסלוח לך כשאתה פישלת, וגם זה קרה לפעמים. כי ככה זה בתוך משפחה, אוהבים, רבים, מתפייסים ושוב אוהבים. ואנחנו הכי גאים בעולם להיות חלק מהמשפחה הזאת שלך. המון מזל טוב לך, לרימונה ולילדים, שמחזיקה מעמד איתך זה נס. אוהבים מאוד משפחת המלרד. זה מהחלון. רגע. אני יודעת שרימונה, לא תנסות כלום. רגע. ועכשיו מגי הצלמת.